שמי חנוך גן אור, מהבית קראו לי פליגנה. פליגנה זה השם של האבא שלי, לפי האמא. השם של האבא לפי האבא שלו היה הנטוורקה. הוא נולד בבורסלב. גם האמא שלי, שהשם לפני הנישואין שלה הייתה קלייסט. היא גם ילידת בורסלב. ושניהם עברו את השואה בבורסלב עצמה. הם היו במחנה של אותו מחנה שטיפל בנפט, אותו מחנה של בכט, אני חושב. של ברטולד ברכט. כן. לרוב התקופה הזאת היו גם תקופות שהם היו במסתור, בסוף המלחמה, ביערות, תקופה קצרה. ויש לי שני אחים שנולדו בפולין, אחד עוד ממש אולי החודש אחרי המלחמה, שהיא הייתה בהיריון עוד במחנה ועוד ביערות, והם נשארו בפולין, אחר כך עברו מערבה, עברו מערבה לוולדנברג, משהו כזה. ואובז'ה, שהיה במערב פולין, שהרוסים חזרו. אחר כך הגיעו לניו זילנד בשנת 51, אחרי, כן. לאנגלי. אך, לאמא שלי הייתה אח בניו זילנד, עוד לפני המלחמה, הוא האח שהסבא שלי אמר, שאחד מכם לפחות תצליח לצאת, אולי הוא יכול לעזור לאחרים. אז הוא הגיע לשם ב-38, והורים שלי בערך ב-40, ב-50, משהו כזה, עזבו את פולין, עברו דרך ישראל, היו פה אולי כמעט שנה, אני חושב, היו להם פה חברים, היו להם פה גם משפחה, אני לא יודע אם אנשים מכירים, משפחת סגל, בלקה ויצחק, שגרו בנשא ואחר כך ברחוב קדימה, אז בלקה היא בת דודה של אבא שלי, גם מבורסלב, ובסוף הם הגיעו לניו זילנד, ב-51, ושם אני נולדתי, אני הייתי עליתי ארצה ב-76, זאת אומרת, רוב שנתיי בתור בוגר לא הייתי על יד אמא שלי, אבל הייתה באה לבקר הרבה, היא עדיין בחיים, בת 93. איפה היא גרה? בניו זילנד? היא גרה בניו זילנד, אבל היא מתכוננת לעלות ארצה. זאת אומרת, כשתעלה ארצה תגיד לנו, אנחנו נראיין אותה. קודם כל היא מתכוננת 30 שנה, 40 שנה. מתכוננת 30 שנה. אבל מצד שני היא גם מתכוננת לחיות עד 120, אז הכל יכול להיות. נפלא, בסדר. נפלא, אז יהיה מי שיסוכר. זה המינימום, סליחה, זה לא אומר. והיא גם, היא הייתה פה כמה פעמים, היא הייתה, אני חושב, אפילו פעם אחת בכנס שלכם, היא אמרה לי, כן. יש כמה וכמה אנשים, אני לא יודע אם עדיין בחיים, שהיה איתה בקשר איתם, אחד בשם ויקטוריה, אחד בשם, שמות, מחולון, באזור חולון, זה אני זוכר. מחולון היו בורסלבים. כן, האחותי, שהיא גם גרה בארץ, זוכר קצת יותר את השמות של האנשים האלה, ואני, יש לי סיפורים, אבל זה לא מהווה איזשהו מסע מסודר. היא רואינה פעם אחת ביוזמתי על ידי יד ושם, באה מישהי מיד ושם רואינה אותה, אבל אני לא בטוח שמה שהיא אמרה לה זה באמת, כי היא בעצמה אמרה, זה ממש לא נכון מה הם צילמו. אז שמעתי לה, אבל את סיפרת להם. אז היא אומרת, נכון, הם לא שאלו שאלות הנכונות. אז אני סיפרתי להם מה שהם ביקשו. זה חי הרבה שנים. נכון. כן, אני לא יודע, אז אי אפשר להגיד שיש פה איזשהו, יש סיפורים, חלק מהם, אני לא יודע בדיוק אם הם מדויקים או לא, אבל אין איזשהו רצף מסודר של מה קרה, כל דבר. יש הסיפור שאני מאוד חזק על ה... אני פשוט זוכר אותו, מי הסיפורים? אחד שני, זה רק לדוגמה, זה על אותו אקציה שעשו הגרמנים בפעם השונה, לא אחרי שהם חזרו, אלא בפעם השונה, לפני שהם יצאו והרוסים נכנסו, והיה ריאקציה, והיא סיפרה לי סיפורים על איך היא פגשה אנשים שהכירו אותם, שנפצעו ונהרגו, ואיך פתאום ב-12 הגרמנים אמרו, לא, זהו, גמרנו. ואז אם מישהו מהמקומיים שהמשיך, אז הגרמנים ירו בו, אמרו לא, אמרנו עד 12, 12 זה 12. לא, אנחנו לא מוכנים שיהיה פה בלגן.
אז ואיך היא פגשה את הרופא של המשפחה, שהיה עם עין מחוץ לגלגולת עין, וסיפורים מסיפורים שונים, שהם כנראה נכונים, כי היא חזרה עליהם כמה פעמים, אבל אף אחד לא ממש ישב תיעד אותם. איך הביאו אותה לנקות את הדם בתוך הבניין של הגרמנים, של הגשטאפו, או איפה שהם עשו, הרבה הם הביאו את המקום, היא בתור, לא ילדה, הייתה בת 19 כבר, לא 19, הייתה בת 18, 19, לנקות את הדם, והיא פגשה שם, יש הסיפורים. שמי טלי רינגל, ואני נמצאת כאן כי סבא שלי הוא יליד בוריסלב, הוא עלה לארץ בשנת 1934-1935, מה שמו? יוסף רינגל. יוסף רינגל. ואני מחזיקה פה את בעיתון חברת חשמל יצא ככה לזכרו, אז משופר בקצרה ההיסטוריה שלו, שיחד עם חבר נוסף פנו אל בני רם ולדמן, שהיה מנהל תחנת הכוח בחברת החשמל בתל אביב. הוא קיבלם לעבודה בתחילת 1935. תחילה כעובדי רשת חוץ ואחר כך כעובדי השגחה. וזה בעצם היה סבא שלי בחברת חשמל, הוא היה בצוות שנסע לדרום הארץ. וסבא שלי, אבא שלי סיפר לי שהוא בעצם כל הזמן היה בדרום שם, הקים את כל החשמל שם, וכשאבא שלי נולד אז הכריזו על זה ברדיו שהבן של יוסף, כאילו סיפרו לו דרך הרדיו בעצם, כי אי אפשר היה להודיע לו את זה. סיפרו שנולד לו הבן הבכור. את הכרת את סבא? כן, בטח, כן. אבל זה אח שלו היה דוד, אח של סבא? יש לו אח דוד רינגל, אבל אח דוד רינגל עלה לארץ בשנת 1950 ומשהו. נכון, אז זה בדיוק, אלה היו שכנים של אמא שלי. כשאני לא יודע אם זה אבא שלך, אבל גם בחבר חשמל? הוא אחד הדודים? כן, זאב. אחד הדודים האלה, פגשתי אותו במקרה. זאביק? אני חושב, הוא אז היה קליפת פנסיה כבר. כן. והוא משהו עוד הולך לעשות נסיעה לפולין. אז האמא שלי צעירה מפה, כאן הבית שלנו, כאן היה הבית של משפחת רינגל, אחד עלה לאט לפני המלחמה, ודוד עלה אחר כך. פגשה אותו באחד המפגשים, שהיא באה לבקר אותי, היא פגשה את הדוד דוד הזה. דוד רינגל? כי אמרת קודם רינגלר. אוקיי, אבל דוד רינגל, כל הסיפור פשוט מתחבר. פעם ראיתי, היה תמונה בעיתון של חבר חשמל, שראה יוסף על איזה עמוד, באמצע, משהו כמו שהוא מתאר, או למקדח אני חושב. כן, כן, כן. אז זהו, זהו, זאת אומרת, הם היו, והיא אומרת, כן, היינו אצלם, הם היו אצלנו, משפחה קרובה. וואו, דוד רינגל הוא אח הבכור של סבא שלי, והוא בעצם ניצול שואה, הוא היה באושוויץ, אז הוא עלה לארץ מאוחר יותר, הוא גר בגבעתיים, זה ש... הוא מבוגר מאמא שלי, אני מאמין שהוא... יליד 1906. אז אמא שלי הייתה קטנה במשפחה, היא בת 93 עכשיו, אז הוא כנראה נפטר כנראה. לא, זו אותה משפחה בטוח, לפי כל... היה לך גם איזה דוד שעבד בסרטים או משהו כזה? אבא שלי. יכול להיות שיש עוד משפחה כזו? לא. סיפור שלי הוא שהסבא וסבתא שלי היו ילידי בוריסלב, עלו ארצה ב-1920. הסבא שלי היה מומחה בגנרטורים, בחשמל, ורוטנברג גייס אותו. הוא עבד גם בנהריים, בהקמה של נהריים. דרך אגב, הצד סבא היה ולדמן, בצד סבתא היה לינהארט. אני גיליתי את כל הסיפורים של המשפחה דרך ספר של בצלאל לינהארט, ששרד את המלחמה בבוריסלב, גם כן במחנה עבודה בקושרים, גם ביערות. גיליתי את זה רק לפני כמה שנים. האמא שלי לא ידעה, אמא שלי גדלה בארץ למעשה, לא ידעה ולא סיפרה ולא התעניינה. אני גיליתי את הסיפור הזה ומאוד
ריתק אותי, גם הייתי בסיור ב-2011 וגילינו חלק מהממצאים של המשפחה. אבל סיפור קצר על, על, על הסבא שלי, שהיה באמת ממקימי חברת חשמל. הוא היה, הוא מונה למהנדס המקומי, אני לא יודע איך נקרא לזה, של תחנת הכוח ברחוב החשמל שבנו בתל אביב, ונתנו לו חדר בתוך המתחם לפני שהסבתא שלי עלתה מבורישלב עם האמא שלי. הוא קיבל חדר שם, הוא גר שם בתוך המתחם. הוא היה זקוק, הם היו זקוקים שהוא יהיה קרוב למכונות ושאם צריך לטפל בהם. וכעבור חודש הוא קיבל חשבון על החשמל בחדר שהיה לו במתחם. והוא עשה מזה סקנדל, ואתה תתחבר לזה. הוא עשה מזה סקנדל ושם בתוך החלון שלו נרות, שכל מי שיעבור שם ברחוב ידעו ש... אין חשמל בחדר שלה, והוא מסרב לשלם על החשמל. עובדי חברת חשמל, יש חשמל חינם. אבל לא אז. בקיצור, אז זו האגדה, זאת האגדה שמזה נוצר כל הסיפור, שבוועד החליטו לוותר על תשלום. צריך להגיד לו תודה. מה? אבל באמת סבא שלי קלט מספר אנשים שעלו ארצה מהאזור של בורישלב דורוביץ', הוא קלט חלק מהם לחברת חשמל. הוא היה באמת אחד, כמו שזאב אמר, מהמאפיה של החברה. כי חלק מהם אפילו הגיעו אליי. כן. ואחד רינגלר, דוד רינגלר, והבן שלו. כן. ואמא שלי הכירו אותם, ואמר, כן, הבית שלהם היה פה, ואנחנו היינו פה, ו... אז זהו. של אמא של ורדה. אז זהו, זה צד... יש לו בן שגם היה עבד בחברת חשמל. כל הצד של הסבא שלי שרד את המלחמה, עם חלק לארצות הברית, חלק לפה, אבל כל הצד של סבתא שלי, כל אלה שנשארו לא שרדו, חוץ מהבן דוד הזה שכתב את הספר, בצלאל לינהרט, שהוא עוד חי בנס ציונה, ומזה גיליתי המון המון פרטים על המשפחה שלא ידעתי בכלל, וזה מאוד ריגש אותי, מאוד סקרן אותי. והצלחתי גם באמצעות הספר שלו לגלות גם בית בבורישלב. ירדנו מרתף לתוך בניין. היינו שם ביחד. בגג של בירידה של המרתף עדיין שלט של הקונדיטוריה של משפחת לינארד על הגג של עדיין השלט עדיין שם. 70 שנה, כמו שאמרת, הכל קפוא, הכל קפא. אז מצאנו ממצאים כאלה שמאוד... המרתף עם החדרים. כן, ראינו את הקונדיטוריה, עדיין עם הנקודות חשמל, איפה שהתנור היה, ראינו את המקום איפה שהתנור עמד, ומה שצר, מה שעצוב, שאותו דוד, דוד, רב דוד, איך אומרים, היה אח של סבתא שלי, אח של סבתא שלי, הוא נרצח בתוך הקונדיטוריה על ידי גרמני שרצה להתמקם בו, לא יודע מה, אבל הוא באמת נרצח בתוך מהחלון. כן, מהחלון, בתוך הקונדיטוריה. כל הסיפורים האלה אני גיליתי רק בשנים האחרונות, למרות שאני נולדתי באפריקה ולא היה לי שום קשר לכל המקום הזה, מאוד היה לי חשוב למצוא ולהתחבר נולדתי בדרוהוביץ'. באיזה שנה? ב-1919. ועבדתי כל החיים בתור נהג קטר. אולי תשאלי אותו שאלת מנחות? לא, אני אומרת לבת שלך. לא, אני לא. הקלה. את תספר איך עברו על החיים, שהייתם חמישה אחים. תספר איפה היו אחים. תספר על המשפחה. אה, המשפחה. היו לנו חמישה אחות. כולם עבדו. וחמישה.
מישהו ניצל מהם במלחמה? אה? מישהו ניצל במלחמה? אני ניצלתי. האחים שלך, יש... יש שניים שנהרגו, תספר איך הם מתו שניים. שלושה ניצלו. ושלושה ניצלו. אתה רוצה לדבר איתך? תן לו שאלות. איך עברת אתה את המלחמה? איך אתה עברת את המלחמה? איפה היית במלחמה? אני עברתי, אני הייתי נהג קטר. במלחמה בדרוביץ', מה עשית? הוא לא היה בדרוביץ', הוא היה בצבא. אחר כך, בגלל זה שהוא היה נהג קטר, התגייסו אותו לרכבת. אז הוא עבד במלחמה רק ברכבות. בין איפה לאיפה? בין דרוביץ' ל... לא, דרוביץ' הייתה כבושה. ברוסיה. כחלק מהצבא הרוסי, זה לא... זה הקצה... הוא לא עבד, הוא שרת בצבא. כן, בצבא אדום. אתה יכול לספר קצת על הילדות שלך בדרוביץ'? לא, אני לא חושב שום. הוא היה בשומר הצעיר בדרוביץ'. ויש כמה חברים שגם עכשיו חיים, יש בקיבוץ מרחביה, חבר שלו, לוסי גרול. כן, וגם זאתי, לא? טילקה... וטילקה, כן, בתל אביב. בתל אביב. אז כל היתר כבר לאט לאט נפטרו. אז שני אחים שלו נהרגו במלחמה, ועם אח הגדול הוא הגיע לפה, שהוא נפטר בשנות ה-80. יליד דרוביץ', עליתי ארצה בגיל 8.5, והייתי שם עד כיתה ב', ולא ידעתי שום דבר על השואה, לא ידעתי גם מה זה ישראל, ידעתי שזה מדינה במדבר עם גמלים, ככה זה הוצג, כן? ובכלל לא רציתי לנסוע, כי אמרתי, לאן אני נוסע? הגעתי לפה ומאז אני בקריות, קריית חיים, קריית מוצקין, זהו, אני פה. עכשיו לגבי אבא, אז רציתי להגיד שהוא היה בשומר הצעיר, נהג קטר, שרת בצבא הרוסי, עלה ארצה והמשיך לעבוד פה בעבודה שלו, כן? רכבת ישראל? כן, רכבת ישראל, עד שהוא פרש. הם היו מובילים ברכבת עד ברלין, הם נסעו עד ברלין וחזרה כן. לרוסיה, רכבות. כן, הוא הגיע גם לברלין בסוף המלחמה. אתה יכול לספר משהו על האח שלו גם? של אבא שלך? לא, יש פה את הבן דוד שלי שיספר על אבא שלו. אבא של יונה? כן, אז הוא יספר מכלי ראשון. הייתה אחות פה, נכון? כן, יש לי אחות שגרה צעירה ממני בכמעט 4 שנים, שגרה בבית חנניה. הייתה כמה פעמים במפגשים, לפחות פעמיים. עכשיו, ב-2007 אני הייתי בטיול שכלל גם את פולין וגם את אוקראינה. כלומר, התחלנו בקרקוב, אושוויץ, טרנו והיינו, נעברנו לאוקראינה, יער ברוניצה, בלז'ץ, לובלין וורשה. המוזיאון עוד לא היה קיים בבלז'ץ, הוא פה היה קיים. היה, עם כל הזה. ב-2006 היה קיים המוזיאון. כן. ב-2007 היינו, זהו. ביקרנו בבית של ה... של ברונו שולץ גם כן, היינו. כן. וגם איפשהו נורא, בדיוק את כל המקומות של ברונו שולץ. אפילו אכלתי תפוח עץ מהעץ מהגינה שלו. בלהה תילמן אני, אשתו של יהושע. בסדר. בלהה תילמן, לי אישית אין קשר לאוקראינה, אבל המשפחה של בעלי, משפחת תילמן, שמואל הוא הדוד של בעלי. הקשר שלי הוא כמובן דרך המשפחה שלו, אבל יחד עם זה היה לי גם דוד שנולד בדרוביץ', והייתה להם קרחייה, ברסיליטן. קרחייה, ברסיליטן, ברסיליטן, כן, הוא כבר איננו הדוד. אבל במחקרי שורשים שלי הצלחתי להגיע למין נקודה שמצאתי שיש אפשרות של קשר משפחתי בין המשפחה של הדוד שלי עם משפחת תילמן. אבל תילמנים היו שם כל כך הרבה שאני לא יכולה לדעת ממש במדויק אם אכן כך או אכן לא.
ויחד עם זה, גם הטיולים שלנו, פעמיים היינו שם, זה מאוד מאוד מרגש לראות, יהושע יספר את זה. העניין הזה של השמות משפחה, גם מהמשפחה שלו, כי אני עוסקת בשורשים ורצי משפחה, אז יש לנו גם שם שם, אב זגר, שקשה מאוד לקלוט מה זה השם הזה, ואני מחפשת ומנסה למצוא, וכל אחד כותב את זה בצורה אחרת, ואנחנו למעשה לא יודעים בדיוק מה זה השם הזה, ואיך מעייתים אותו, כי שמענו כבר צורות אחרות, וזה השם הזה נשאר סימן שאלה מאוד גדול, ואני לא ידעתי אם אני אצליח למצוא משהו מזה. שמי יהושע טילמן, במקור ויקטור טילמן. דיוק כמו לבן דודי, אפשר היה בברית המועצות לקרוא בשם יהושע. אז אני נקראתי ויקטור על שם אמי. בנו היחיד של יונה טילמן, הבחור מבין חמשת האחים. האח השני, אייזיק, חי אחרי המלחמה בוולבז'ך, ומילדות אני כמובן בקשר עם האח הצעיר, שני האחים שאחרי אייזיק, משה ומיכאל, נספו בתור, כנראה בתור חיילים, לא ידוע בדיוק אפילו איפה. מאז ילדותי בדרוהוביץ', אבי עצמו נולד בכפר דרז'יצה שליד דרוהוביץ', ב-1907. אני עזבתי יחד עם הוריי ועם משפחתו של שמואל ב-1957, הודות לחוק שחוקק בברית המועצות על זכות השיבה למולדת של אזרחי פולין לפני המלחמה. אבי הכין את יציאתנו בטיול, מה שנראה לי כטיול, שנה קודם לכן ב-1956 לפולין. אז הייתי שם בברוצלב ובוולבז'יך אצל בני משפחה, וב-57 בפברואר יצאנו באופן רשמי, וכעבור חודש וחצי בשניים במאי היינו כבר בארץ ב-57. אז אני סיימתי שם כמעט 4 שנות לימוד, אני דובר רוסית מלידה. את הפולנית שלי למדתי בארץ כדי להיות בקשר עם בני המשפחה והידידים הרבים של אבי. למדתי בכוחות עצמי ובעזרת אבי. אבי שימש אחרי המלחמה כמורה למתמטיקה ולפיזיקה וכסגן מנהל במכון הנפט בדרוהוביץ' ברחוב מיצקביץ'ה, אז הרחוב הראשי והיום שבצ'נקו. הייתי שם בפעמיים יחד עם בילה בסיורים לבד, כי בגלל דודי אני נוסע רק ברכבות. זכות. כן, נדבקתי בחיידק. והיינו שם ב-2009 וב-2011. הכרתי... מה? נסעתי רק ברכבות, ואפילו בין טרוסקבץ לדרוהוביץ', בטרוסקבץ כמובן גרנו במלון, נסעתי רק ברכבות. האוטובוסים שם שלא נדע. אז ב-2009 עשיתי סיור עם נהג מונית שכיר, וישר זיהיתי את הבית שבו נולדתי, שניצב ליד קיר המוות, קרוב לכיכר העיר. כמובן שם ששום יהודים נהרג. סליחה? שלא רשום שם ששום יהודים נהרג? לא, אבל בזמני, כשאני הייתי שם, כמובן אף אחד לא ידע או לא דיבר ליתר דיוק מה זה הקיר הזה, לא היה שם שום דבר. המצבה כמובן הוקמה אחרי
שאוקראינה קיבלה את העצמאות. אני צילמתי את המקום, אבל על פי תצלומים שאני אוכל להעביר אחר כך, לא הצלחתי לזהות האם זה באמת קיר המוות המקורי, או שהקיר של הבניין שבהמשך קרוב לכיכר. אחר כך מצאתי גם את ביתי השני, דירת שרד של עובדי מכון הנפט, שבו גרנו ליד מנהל המכון, ולא נכנסתי לאף אחת מן הדירות, רק בתוך הבית. ב-2011, כיוון שהיה לי כבר ניסיון שלא לבוא בימי ראשון, הגעתי לעיר והגעתי למקומו של המכון הנוכחי. התקבלתי שם יפה מאוד, למרות שכבר שנת הלימודים הסתיימה, ואחד מן העובדים שם, שהוא מנהל מוזיאון של המכון, הציג את עצמו ואמר שהוא היה תלמיד של אביו. והתקבלנו די יפה אחר כך גם אצל המנהל. כל המקומות האלה שהייתי בהם, חלק ניכר מהם הכרתי על פי זיכרונות ילדות. בסיור השני ב-2011 נכנסנו למוזיאון ההיסטורי האזורי בטרוסקבץ, ושם צילמתי בחשאי, כי לא שילמתי עבור כרטיס צילום, צילמתי בחשאי את קיר המוות כפי שהוא נראה בהוצאה להורג שבוצעה שם בזמן המלחמה, כנראה 41 או 42. הגעתי למסקנה שעל פי המיקום זה בוודאי לא הקיר עצמו שהיה קיים בילדותי, ומאחוריו שיחקתי עם בנות של השכנים בבית ממול, אבל לפחות המקום הזה זוהה על ידי כמקום שנולדתי בו. אז זהו, אוכל להציג את התמונות כפי ש... איך שזה נראה היום. זה בדרהוביץ'. כן? זה הקיר המוות, מה שקוראים לזה היום. זאת לפחות המצבה. והבית שנראה כאן, הבית שנראה כאן, הוא הבית שבו נולד. אתה צריך לסובב איתו. והתמונה השנייה זו שצילמתי במוזיאון בטרוסקבץ, ושם נראה הבניין שכנראה עומד ממול לקיר המוות, וזה קיר המוות למטה. והכיתוב באוקראי... כן. אבל זה נראה לי כקיר של בניין, לא הקיר ש... זה נראה לי קיר המוות, מה שפה. זה כפי שנראה היום, אבל זה כנראה לא היה... כן, אבל זה כנראה לא קיר המוות המקורי, אלא הבניין שעמד בשכנות, בניין גבוה, כפליים מקיר המוות הזה, וגם היום, בתמונות של גוגל... הוא נראה פחות או יותר חורבה. קצין ורמאכט וחבר מפלגה הנאצית NSDAP בשם הלמריש היה ממונה על חקלאות באזור דרוכוביץ'. ככזה הוא העסיק כ-300 בחורות ובחורים מדרוכוביץ' ומסביבה בחקלאות. חקלאות הייתה מאוד חשובה לגרמנים, כי לא היה להם הרבה לאכול והם אהבו לאכול. והלמריך הזה, הוא עם אשתו ביחד,
במקרים מסוימים נתן נערות מזויפים לבחורות צעירות, ולשני מקרים שלח אותם לברלין. וכה הלאה וכה הלאה, יתר, והוא עשה כמעט אותו דבר מה שבלטוד בייץ עשה בבורסלב. אם כי הם שניים לא היו בשום קשר בדברים כאלה. הלמריך, אחרי מלחמה, הוא לא רצה לראות יותר גרמניה וגרמנים, למרות שהוא בעצמו היה, אמרתי קודם, והוא היגר לארצות הברית. לקראת סוף הכיבוש הנאצים, אני ועוד כמה אנשים, וגם אמי הזל, נחתנו אצל אוקראיני בסביבה. נציונליסט גדול וחבר מפלגה פשיסטית האוקראינית. עד כדי כך. אינטליגנט, משפחתו, היו עסקנים נציונליסטים לאומנים אוקראינים. זה הרקע. הוא אסף כמה יהודים שהוא הכיר, בין היתר את הרופא שלו ושל אשתו. הם היו אז אנשים צעירים, החבר'ה האלו, בגילאים 30. ובעצמו חפר מתחת לרצפה בווילה שלו את המקום מסתור, ושם היו, והוא אמר שיבואו כמה שבאים וזהו. אבל כמובן שיהודים, כל אחד אומר, יש לי גם סבתא ויש לי גם דודה, יש לי חבר, אז משבע היה 13 או 14, וזה היה קשה, כי הוא ישב שם עם אשתו ושני תינוקות קטנים. צריך להביא אוכל, וזו הייתה בעיה גדולה. אומרים שאלוהים יודע הכל, שכנים יודעים יותר, וזה המקרה. במצב כזה הוא הציל את היהודים כמה חודשים, עד שבאו סובייטים בשנת 44. קוריוזים, מה שאני ברשותך, שתי מילים, אני לא רוצה לקחת את זמנכם. ארבע ימים בערך, אולי אני טועה יום אחד, לפני כניסת הצבא הסובייטי לבורסלב בשנת 1944 באוגוסט, הצבא הגרמני, שהיה כבר צבא ללא מורל גבוה, רעב, חולה, ברחו, וחלק מהם עם הציוט, כולל חברי צבא ולאסוף הרוסי שעבדו יחד עם הגרמנים, נחתו אצל משפחה איפה אנחנו היינו מתחת לאדמה בגן, וישבו שם תחת עצים, באו לאשתו, אמרו אנחנו רוצים לאכול, בלה בלה בלה, הכל בסדר, וישבו שם יומיים. כעבור יומיים הם, מחילת כבודכם, התחילו להתעסק עם אשתו. הבעלה היה איתנו, עם היהודים מתחת, כי הוא פחד שיקחו אותו לגרמניה לעבוד. כשהוא שמע את זה, אוקראיני, הוא קיבל דם גבוה, לקח מה שלקח ואומר, אני רוצה, הם רוצים את אשתי לאנוס, זה לא, 13 יהודים אמרו, אדון מה, רגע, רגע. באותו הזמן אנחנו שומעים פקודה, אלס לוס, ראוס, ראוס, ויפעם וייטר. כולם ברחו, וזה הסוף הסיפור. קוראים לי לאה חורב, אני מחיפה, ילידת הארץ, הבת של מקס קרוכמל מבוריסלב. הנושא של בוריסלב מאוד קרוב לליבי, קרוב אליי. אמא שלי ילידת גרמניה, ככה שהנושא הזה לא מחובר אליה באופן ישיר. מה עוד? אני חזרתי אתמול ממרוקו, מטיול שורשים של הקבוצה שהייתה במרוקו, ואמרתי, זה פשוט פולין במרוקו, או מרוקו בפולין, כי כולם יושבים ומשתתחים על הקברים ובוכים ומצטערים ועזבו והשאירו, ובתי קברות מלאים ביהודים שנשארו שם ונספו שם,
אמרתי לעצמי, עם ישראל זה עם מאוד מעניין. מצד אחד מרוקאי, מצד שני פולני, אוקראיני היום וכולי, אבל בסך הכל זה עם אחד, העם היהודי, וטוב שכך. מבקרים בבתי כנסת, אז יש סוכות ויש טבלאות של אלה שנספו ושמתו, ואמרתי אני בא כי זה היה לי חשוב לבוא היום, אבל באמת אני עוד עם החוויות של אתמול, של השבועיים האחרונים, וביקרתי בפולין כמה פעמים, הייתי שנים רבות מורה בבית הספר הריאלי, נסעתי משלחות משם. זהו, הייתי גם במפגשים של קבוצת אנשי בוריסלב שורשים שנסעה לעיר הזאת, לדורוביץ', בכלל לכל האזור. אבא שלי כבר לא היה איתי, אבל חברים שלו ואנשים שלו כן. וזה היה מאוד מאוד מרגש. מה שידוע לי על אבא שלי משם זה שהוא היה שחקן כדורגל מאוד מאוד ידוע ומפורסם. כי כשבאתי לבוריסלב בפעם הראשונה, אז אמרו לי, תדעי לך שאבא שלך היה מלמיליאן של בוריסלב, וזה הייתה איזה... יש לנו עוד אחד כזה בארגון, הנדל משה, שהיה צריך להגיע היום. כן? כן. ובוודאי הכיר אותו, אם הייתה קבוצת קדימה, שזאת הייתה קבוצת הכדורגל שם, והיה מרגש להיות בכל המקומות שם. אבא שלי, באחד המשחקים שהוא נסע, חזר והייתה שם אקציה, הוא איבד את אשתו הראשונה ואת הבת שלו, ואז הוא עבר לרוסיה, והוא היה כל תקופת המלחמה ברוסיה. ואחר כך כשהוא חזר, הוא התגייס לארגון הבריחה, הוא היה פעיל מאוד, שם הוא הכיר את אמא שלי, ומהתוצאה הזאת אני נולדתי. זאת הבת, האחות הצעירה שלנו, הבת הקטנה, שקראו לה בשה. בתיה, הגדולה אלזה, אסתר. עכשיו, דרוביץ' בוריסלב, אני השבוע עשיתי בעזרתה של בדודה שלי שהיא מחפשת, כמו שאז לא דיברו, אז היא הגיעה אליי, היא ידעה שאבא שלה, בן דוד של אבא שלי, היא רוצה לדעת איך. אז ישבתי ועשיתי את ההיסטוריה האחורנית שברורי אחותי רשמה בשנת 98, אבא סיפר שמות ילדים, מאיפה באו, מאיפה גדלו, אני העברתי לרונית ואני גם אשלח לה במייל. נעלה את זה לאתר. כן, אז אנחנו אחיות, דור שני, ההורים, גם לאמא הייתה משפחה, אבל אמא הייתה מלבוב, מלמברג, מה שהיהודים מכנים. והיה בן, אח, היה לנו גם אח, שגם בעלה וגם הבן נספו בשואה. ההורים הכירו בקרקוב אחרי המלחמה, ומשם כבר הסיפור שלה בעצם, שבדצמבר יש מפגש של ילדים שנולדו במחנות העקורים, אז אחותי שהיא שייכת לגברזי ובן דול, ואחר כך אני כבר נולדתי בישראל, אבל דרוביץ' ובוריסלב זה מהדהד לנו. באמת ההורים לא נדבו מידע, והיה קטע, אמא שלנו הייתה תופרת. והיו הרבה קליינטים בבית. והם היו ככה מספרים אחת לשנייה, אבל ברגע שהיא הייתה רואה אותנו, היא הייתה משתתקת. אז אני למדתי להתחבא, ואז היא הייתה ממשיכה בסיפורים שלה, ושאבתי המון מידע. איך הם עברו את המלחמה? האימא, האבא לא. האבא נפתח כשהבן שלי עשה עבודת שורשים, ואני ראיתי את זה אחר כך, וואו, סיפרו לנכדים, נכון. לא סיפרו לנו. נכון. וזה היום נכון. המקור ומידע. אז אני קלתי את אבא שלך. ודאי. מקומה 9, דיר 43. השם שלי פלדמן ליאת, אני הבת של שרייר. הייתי בטיול שורשים מלפני שנתיים בדרוהוביץ', שזה היה טיול משגע, מצאנו בדרוהוביץ' את הבית של אמא שלי ושל אבא שלי. אבא שלי דרך אגב כתב ספר על דרוהוביץ'. אני דבורה בן משה. אמא שלי הייתה ילידת הארץ, כי הסבא שלי מצד אמא עלה ב-1920 ומאזור אחר, מאזור חלם. אבא שלי, דוד רובינשטיין מהבית, או בקנרוט,
הוא עלה לארץ עם הצבא הפולני של אנדרס. מי שהציל אותו זה בעצם הרוסים, כי כשהרוסים נכנסו מסחודניצה, הרוסים נכנסו לסחודניצה, עצרו אותו ושלחו אותו למאסר, וכשהוא השתחרר הוא התגייס לצבא הפולני של אנדרס, וכך הוא הגיע לארץ. שני אחים נהרגו בפוגרומים, אחד בדרוביץ', אחד בסחודניצה. האח הבכור, יליד 1918, שרד את המלחמה ועלה אחר כך לארץ. האחות גם כן ניצלה בזכות ניירות הערים שסידרו לה. ורוב המשפחה נהרגה. חלק גדול מאלה ששרדו הגיעו לארץ, חלק נשארו באירופה או בארצות הברית. אני כעת חזרתי לפני יומיים מטיול באירופה וביקרתי בן דוד בשטרסבורג, והקטע המזעזע שלי שעשה לי רע, שאת נמצאים בשטרסבורג שנראית עיר שקטה ושלווה, ובעצם כל היהודים שם גרים באזור מרוכז, והם אפילו קוראים לזה גטו. אז הם גטו של יהודים, והקונוטציה היא נוראית. מה שכן, הם רובם שולחים את הילדים לארץ. הילדים כבר לא נשארים שם. קוראים לי שושנה, נולדנו בבוריסלב. אבא שלי נולד בזמן אוסטריה. אמא שלי בזמן פולין, ואני עכשיו, לאבא קראו ולדהורן, אפרים ולדהורן, את מכירה? ולאימא, נכון, זה האח של אבא שלי, כן, זה האח ששרד, היחיד ששרד, ואימא קראו לה מלכה או אמליה גלאזר, וגם ילדים שלה בני דודים, אז אתם מכירים את דן ויונה, שהם באזור הדרום גרים. בכל אופן, סיפורים מהבית לא שמעתי כלום. אני רק יודעת שאיך אימא שלי ניצלה, שאימא שלה אמרה, אני סקינה, היא הייתה בת 40 ומשהו על עצמה, אני סקינה, לי כבר לא יעשו כלום, אבל את צעירה, תברכי מהחיילים ומהכל, ואיכשהו הגיעה לרוסיה, וככה היא ניצלה. עכשיו, אחרי המלחמה, ב-45, רצו לראות אם משהו נשאר. כי היה להם איזשהו רכוש, איזה חנות, מכולת, מאפייה, דברים כאלה. אז ההורים שלי רצו לראות אם משהו נשאר, ואימא שלי כבר הייתה בהיריון, באו למקום, לא מצאו כלום. הכל היה הרוס. ואחרי שאני נולדתי, זה בדיוק היה זמן שהעבירו בין כל הארצות, הם שם עשו את העברה. אז הורים שלי הגיעו לבוריס, לא לבוריסלב, אלא ואובז'ך, בדיוק, לוואובז'ך. היו שם כמה שנים, ואחר כך ילניה גור, האח שלי נולד, ואז ורוצלב. עכשיו בזמן של גומולקה, כשהדלת נפתחה, עלינו לארץ. זהו. אני יודעת שההורים שלי מזמן רצו לעלות לארץ, כי אני זוכרת ששניהם היו יושבים ככה על יד האוזן, על יד הרדיו, ושומעים כל אמריקה. זה מילדות, מלפני המון שנים, אני זוכרת. זהו, כל השנים הם לא רצו לספר. אבא שלי היה נוסע לתל אביב, או מה תמיד היה אומר? מפגש בני עיר, ככה הוא קרא לזה. אני הייתי צעירה, לא הייתי בעניינים, אמא שלי לא נסע. וכל השנים הם לא סיפרו מעבר לזה, ואימא שלי גם לא רצתה שאני אסע. כי מדי פעם ככה היו, לא, אל תיסי, בכלל זה היה לה כנראה זיכרונות לא טובים, לא רצתה שאני אסע. אז אני לא הגעתי לשם. לפולין הגעתי לפני איזה 8-9 שנים, רק לפולין. הייתי במסע עם מישהי שעברה, עדה, שנוסעת עם בני נוער. נסעתי איתה, זה היה מסע מאוד קשה,
וממש היא חיה והיא סיפרה והכל. ואחר כך אמרתי, אני צריכה להגיע גם למקום שאני באתי בתור ילדה, שזה היה ורוצלב, והמסע לא עבר דרך שם. אז נסעתי גם לשם, ושם ככה כאילו ראיתי את הבית, זה כבר דברים שזכרתי, כבר הייתי בת 11 וחצי, אז כבר זכרתי את הבית ספר, את הבית, כמובן שלא נכנסתי, אבל ככה עשיתי סיבוב, וזהו, זה מה שנשאר. בכל אופן, ממשפחה מאוד מאוד גדולה, מאוד גדולה, לא נשארו הרבה. זאת אומרת, ההורים שלי שרדו, ואח ואחות של אמא שלי, ואח של אבא שאת מכירה. שמי זאב הנפלד, אני יליד הארץ, אבל ההורים ילידי בוריסלב, שניהם מאותה עיר, מאותה שנה, מאותה ילדות, ועלו לארץ כבר כזוג נשוי, הם היו ילידי 911, ובשנת 33 עלו ארצה כזוג נשוי, בני 22, היו בשומר הצעיר, ועלו ארצה מציונות לבנות מדינה. היו בהכשרה לקיבוץ, הקיבוץ לימים עלה לקיבוץ דן, אבל אותי הולידו ברמת גן ולא בקיבוץ דן. ואילו נולדתי לקיבוץ דן, הייתי הבן הזכר הבכור של הקיבוץ, כי לפניי היו שתי בנות. מבחינת בוריסלב והשואה, אז מצד אבא התייתם בגיל 12 וחצי ויצא לפרנסת הבית, והיה שוליית מסגירים אצל הגרמנים שעבדו בנפט של בוריסלב ודרוביץ', ורכש מקצוע ומראש עלה לארץ כדי להקים תעשייה. זה היה האידיאל שלו. אמא לעומת זה למדה, סיימה תיכון, מה שקראו אצל הפולנים גימנזיה, של כללית, לא של יהודים ולא של החדר. ואחרי שסיימה את הגימנזיה, הייתה בת 18, בגיל 22 עלו לארץ. אבל אני נולדתי ב-35, אבא הצליח להעלות את אמו, האלמנה, ב-36, ככה ש... ואת אחותו גם, ככה שמצד אבא לא היה שום זכר לשואה. לעומת זה, מצד אמא, אף אחד חוץ ממנה לא עלה לארץ. היו לה כמה אחים ואחיות, ההורים, שמואל וחנה, היו לבית דרפלר, והיו קצת מסורתיים, לא דתיים ממש, ולא רצו לעלות לארץ, ואף אחד לא שרד, רק האחות הכי צעירה. ואחרי המלחמה מצאה בחור, התחתנו ונסו לארצות הברית. למזלה הרע, הוא נהרג שם בתאונת דרכים ונשארה יחידה בכל העולם, חוץ מאחותה, האמא שלי שהייתה בארץ, ואז היא עלתה לארץ, התחתנה פה, לא יכלה ללדת כי היא עברה את כל הזוועות של מנגלה וכולי, ובעברית של צברים הייתה חתיכה כמו שיקסה, והוא עם האצבעות שלו לכאן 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 סידר שהיא תלך לצד החיים, אבל עם עינויים קשים. והיא היחידה ששרדה מהמשפחה של אמא.
נדמה לי, אני לא יודע, לא עקבתי בדיוק, שיש איזו עדות שלה ביד ושם, אבל אני לא יודע להגיד על בטוח. זה מה שאני יודע, ואני חושב שבכל אופן, כמו שאמר מר רוטנברג, הפעילות של מי שפעיל ומי שמטפל בעניינים של דרובץ' בוריסלב והסביבה וכל זה, כולל כמובן דור ראשון והלאה, זה מעשים מדהימים, אני מאוד מעריך, אני שומר בזכות ההורים, במיוחד אמא, אני שומר על הגחלת כל עוד אני אישית יכול. מה יהיה בדור הבא? נחכה ונראה. תודה. אולי תספר לנו מה שמצאת את הצוקרניה שהיינו בבוריסלב? זה, היינו לפני 3 שנים. ב-2011. צביקה רייטר גודל על ידי האחות של אמא, זאת אומרת, אנחנו על תקן בני דודים, אמא שלי, היא, צביקה רייטר, הוא הבן של דוקטור, של קובה רייטר, ואשתו המקורית של קובה רייטר מתה זמן קצר לאחר לידת צביקה. ואז כשהדודה שלי, האחות הצעירה של אמא, עלתה כאלמנה מארצות הברית, הכירו ביניהם. מטונדה? כן, טונדה. טונדה היא האחות של אמא שלי. כן. אז עכשיו, הם הכירו עוד כשאני באתי אחרי הצבא ללמוד בטכניון, ואני עוד הספקתי ללמוד תקופה מסוימת בטכניון ברחוב בלפור. טכניון הישן, אני גם בוגר בוסמת. החלק החיפאי שלי בחיי היה 3 שנים בוסמת, 4 שנים טכניון, עם הפרש באמצע של הצבא. אז כשהם עוד גרו ברחוב ירושלים 10, שזה היה ליד הטכניון. מה? רק לחצות את בלפור. כן. אז הטונדה בעצם גידלה את צביקה, ואת אחותו, אסתי, שהיא יותר מבוגרת, והייתה אימא לכל דבר, והייתה אשתו של קובה. אז זה הקשר שלי עם חיפה ועם צביקה ועם כל המערכת. שניהם נפטרו בהפרש מאוד מאוד קטן. כן. עכשיו, מה שרונית הזכירה זה ככה, זה מהצד של אימא, לא מהצד של הנפלד של האבא, מהצד של אימא. צביקה, באחד הביקורים הקודמים, אני חושב 2006 או משהו כזה, מצא את הבית שגרו והתחבאו במרתף, בבונקר, באותו בית מתחת לרצפה. ואז הוא נתן לי את הכתובת, וזה מאחורי הדואר, רשומה לי הכתובת וכל זה. אמרו, בית רביעי מאחורי הדואר, בחצר, מסביב. ממעט מאוד צילומים שהיו לנו בבית, אותו בית שימוש של מה שקוראים בול קליעה, אותו בית שימוש בחצר, אותו... הבית שופץ, לא השתנה במידותיו, אבל שופץ. האנשים שם הסכימו, עם כמה כסף, לא הרבה ולא כלום, התנהגו יפה. והסכימו שניכנס למרתף לראות. ובאמת שנכנסים בדלת, לא יודעים, לא רואים דבר. הבן אדם בא, הרים שטיח, כזה משהו, ופתח את הדלת, את המכסה, ירדנו בסולם. זה היה גובה שאני לא יכולתי לעמוד זקוף.
אבל נכנסנו וראינו את המרתף לפי כל התיאורים ולפי כל המנהגים של האוקראינים ושל צורת החיים שחיו אז, רק אז זה היה פולניה כמובן, ולפני זה אוסטרו-הונגריה, והלמברג לבוב וכל הדברים האלה. בכל אופן, היו שם צנצנות עם כבושים, חמוצים, היו שקי תפוחי אדמה עם הכנה לחורף, וזה היה בכל אופן מאוד... היו מחברות? מה? ידעתם אותם את המחברות שהם שם? לא, זה כבר לא... אולי צביקה, אבל אני לא. בכל אופן, זה גם היה מרגש מאוד, וגם לחשוב על זה שמשנת עוד 33, ואחר כך כל המלחמה, עד 45, ולא לא הייתה קדמה, לא היו כמעט שינויים. כשאנחנו היינו ב-2000... אנחנו היינו ב-2000... את זוכרת מה שהם אמרו? מאז שהיהודים עזבו, זה נשאר אותו דבר. אז זה לא... הפסיקה, אמרתי, ממש היה חולה ועוד מעט יצא מאיזה... ממש לא, גם היום. בתים. בתחובות. לגמרי. לא, תראי, הם לא מכירים משהו אחר. וכל תקופת המלחמה והשלטון הרוסי וכל זה, שכל הזמן... הקומוניזם השאיר אותם. כן. בעינינו, חיים שם כל הזמן, אולי זה מספק אותם, זה בסדר. נכון. אפשר לדעת, התורת שלהם תראה. תודה, זה עצמו. יש לי שאלה, אני שואל. סליחה, תגיד, אתה אינפלד מאבורנים? אין אפלד אחר. אין. אז אבא שלך, לא רק שבא לבנות פה תעשייה, הוא בנה אחד המפעלים הגדולים ביותר בארץ למתקן הרמה והגורנים. כן, זה נכון. אבא הקים... אבא, לא הייתה לו השכלה פורמלית, אבל היו לו חושים שבאמת קשה להבין. עלו לארץ ב-33, לעשות קיבוץ. שנה עבד, אמרו לו, השקיה בפרדס, תחפור תעלות, תעשה כל מיני דברים. אמר, לא, אני מסגר, אני אעשה צנרת. ועשה צנרת, עוד כאלה דברים. אחר כך אמר, קיבוץ צריך שיהיה לו ענף תעשייה. אמרו לו, קיבוץ זה רק חקלאות. ב-33 עלה לארץ, ב-34-5 עזב את הקיבוץ, כי לא נתנו לו לעשות תעשייה. עבר לרמת גן, עבד בהקמת תחנת הכוח רידינג, ואז אני נולדתי, ואז הוא בא לבקש עוד חצי גרוש, תוספת שכר, אמר, נולד לי ילד. אמרו לו, אי אפשר. אז עזב את חברת חשמל, ואמרו לו, אתה משוגע, אתה עוזב חברת חשמל? אמר, עזב חברת חשמל, הלך לבית חרושת איצר, בנחלת יצחק בתל אביב, שעשו שמנים. כשהתחילה המלחמה, שלא נדע, אז האנגלים נתנו פרנסה לנייטיבס, ואנחנו היינו נייטיבס, ילידיה, אז קיבל רשות לעשות ציוד מלחמתי, איזר, מה זה ציוד מלחמתי של אותם זמנים? ג'ריקנים לבנזין של ג'יפים, כי זה מצד אחד מוצר אזרחי ומצד שני לא נשק. אז קנה איזה מכונה שתיים ישנות וככה התקדם. ב-48 שקמה המדינה, ועוד היו לו, הוא עשה חלק גדול מהסליקים לנשק של אזור גוש דן. אז הייתה לו היכרות עם המחתרת ועם ההגנה ועם עם כל הזה, כן. מפעל במכון הלוצמן. כן, היה לו עם, היה לו עם תעשייה צבאית, אבל עוד בזמן האנגלים קראו לזה, היה תעשייה צבאית, מפעל קיו. קיו זה אנגלית. והאנגלים לא התעסקו עם זה יותר מדי, אבל זה אחר כך, בעברית זה היה מפעל קוף. אחר כך היה בדרך השלום מפעל אם. אז זה נהיה מפעל מם. ובמם עשו את העוזי ואת כל הנשק.
אחר כך העבירו כמובן, ובקוף עשו תחמושת. אז היות שהוא היה בהיכרות ועשה בני את המבנים בקונסטרוקציות פלדה שבתוכם עשו את הדברים האלה. ואז התחיל לקבל הרבה עבודה של פיתוח. בשנת 50 משהו כזה הלך למשרד התעשייה והמסחר של אז ברחוב מזה, מול רחוב מזה בדרך פתח תקווה היו המשרדים של האנגלים, והיה WD ו-PWD. ה-WD זה היה War Department, וה-PWD היה Public Works Department, המעץ שלנו. והוא בא בשנת 50 למשרד התעשייה והמסחר ואמר, תראו, קיבלתי כל כך הרבה עבודה, יש לי מסגריה קטנה ברמת גן ואני לא מסוגל לבצע, אני מבקש תקצו לי שטח. אמרו לו, אתה רק יכול ללכת לאזור פיתוח. איפה יש אזור פיתוח? בהרצליה, פיתוח. טוב, הלך ל... הייתי בן 17, רכבנו על אופניים בחולות, הגענו להרצליה פיתוח, הוא חוזר ואומר, אני בקושי עם סוס ועגלה, מוביל טון ברזל מתל אביב לרמת גן. איך אני אעשה את זה עכשיו להרצליה בחולות, בדיונות? אמרו לו, אדוני, זה מה יש. טוב, אם זה מה יש, אז הוא הלך עם זה. אז ב-54 רכש איזושהי חלקה, אני אז בדיוק התגייסתי. ב-59 השתחררתי אחרי 5 שנים בצבא עם כמה לירות פיצויים מקבע. אז בזה הוא המשיך את החלקה סמוכה. ו-59. וב-61 הוא נפטר באמצע עבודה מדום לב. ואז אני, בחור בן 26, אמצע הטכניון, ומה עושים? אמא הייתה חכמה, חזקה, גיבורה, אמרה, את העסק משאירים, מתאמצים מה שעושים. טוב, גרתי בחיפה, הייתי כבר נשוי, יום אחד למדתי בטכניון, יום אחד עבדתי בהרצליה. כמו יויו, ביום שעבדתי, עבדתי בשביל יומיים, ביום שלמדתי, למדתי בשביל יומיים, וככה עברתי שנתיים וסיימתי טכניון. היו לי תוכניות אחרות, זה לא עבד, אבל הוא התחיל את העסק נגיד ב-34, ואמר, קיבוץ בלי תעשייה, אין לו עתיד. ב-74, קיבוץ שלא הייתה לו תעשייה, לא היה לו קיום. ראייה של בן אדם, של, מהחיים. ב-61, חצי שנה לפני שמת, ביקר אותי בטכניון, ושואל, מה לומדים? מסגר, בעל מקצוע מעולה, אבל תיאוריה והשכלה אין. ואני מראה לו שרטוטים ומספר לו מה לומדים, ואני אומר לו, לאחרונה לימדו אותנו במסגרת הנדסת מכונות קצת חשמל, המצאות של הזמנים ההם, טרנזיסטור, כאלה דברים. הוא מקשיב, הוא אומר לי, אחרי שנתיים לימודים, הוא אומר לי, אם אתה עוזב הנדסת מכונות ומתחיל מחדש אלקטרוניקה, אני משלם לך את הלימודים מההתחלה עד הסוף. אלקטרוניקה זה העתיד. ושוב, בן אדם, זה ראייה, ראייה של, טוב, אבל הלך לעולמו מוקדם. אז אני לקחתי את העסק 30 שנה, אחריי אחותי לקחה לעוד כמה שנים, עכשיו הילדים שלה מנהלים את זה והם הבעלים, וזה סיפור של 3 דורות, שאין הרבה כאלה. איך קוראים לעסק? מה השם?
הנפלד, לא לוינשטיין ולא קצנשטיין ולא רוטנברג ולא שום דבר, זה הנפלד אחד, ולא יודעים את המקור של השם. וכשאני באתי עם דרכון לאירופה, בגרמניה, הם אומרים לי, אדון הנפלד, הדרכון שלך לא בסדר, כי כתוב הנפלד, H-E-N-E, כמו שאני אומר, הנפלד. אני אומר להם, אז מה צריך להיות? הם אומרים, הננפלד, שלושה אנים. עכשיו, הסבא שלי ידע את זה, אבל הוא אמר, מה, אני צריך כל כך הרבה אנים? הורים כמה. אז אחר כך, באותה נסיעה הגעתי ללונדון. אז האנגלים אומרים, אדון הנפלד, הדרכון שלך לא בסדר. מה לא בסדר? אם כבר, הן פילד, חסר אי. בסדר. הגעתי לאיזה מקום אחר, אומרים לי, לא בסדר, מה לא בסדר? צריך להיות הני פלד, דבש. אמרתי, חבר, תעזבו אותי, אני כמו הסבא שלי, H-E-N-E-F-E והכל בסדר. וככה זה הולך עד היום. שמי כרמלה בן נתן, זה בעלי משה בן נתן. אני בת לשני הורים מדרוכוביץ', גם אמא, משפחת ריינהרץ, אבא שווייצר קאץ גם. להורים של אבא שלי הייתה מרפדיה בדרוכוביץ', הם עשו את המושבים לרכב. הם אחרי מלחמה הם ניסו, דרך אגב אני אצלכם באחד ההודעות שהיה שם חיפשו מישהו שמכיר מהעיר את חורו לחבר של אמא שלי יובית יוביץ' אני זוכר לא יוביץ' מישהו שעניתי לו שהוא היה בעצם ידיד של אמא שלי בנעוריה והיה לנו קשר אבל הוא לא חזר אליי יוביש סטוק לא ידעתי מישהו מכם שלח את זה בכל אופן חיפשו אודותיו ועניתי ואף אחד לא חזר בכל אופן אמא שלי עברה את כל התלאות המלחמה ונשארה בחיים בזכות דוד שלי שהוא היה, דיברתי בדיוק עם בן אדם, הוא היה מבורסוואף, הוא גם כן עבד בחברת חשמל, איפה שסיפרת שסבא או סבא רבא שלך היה. בזכותו אמא שלי ועוד כמה נשארו בחיים. בבקשה? את השם שלו, של הדוד. של הדוד, וואדיסוואף, פיינצ'ישן. אנחנו גם שמנו לו לוח של חסיד אומות העולם, הבאנו את הבת שלו שהיא חיה בפולין, נשואה לפולני, הבאנו אותו פה לארץ, אנחנו בקשר כמובן כל הזמן, ושתלנו עץ לשמו, הנה עכשיו שמעתי שגם זה מופיע באחד הספרים. הוריי נישאו אחרי מלחמה, ב-57 עלו ארצה, אם האבא שלי היה פה בינינו, היה מספר לכם על הדרוכוביץ' כל פרט ופרט, הוא נפטר בגיל 92, הוא ידע את כל השמות, את כל האנשים, את כל המקומות, הוא היה מעודכן, ממש היסטוריה של עיר דרוכוביץ'. הוא לא השאיר ולא היה נוסח, יש המון המון תמונות שאנחנו לא יודעים למי להדביק אותם, למי הם שייכים. הטעות שהוא סיפר והוא דיבר והוא לא הפסיק לדבר ואנחנו לא רשמנו אבל תמונות יש, הנה חבר של בעלי במקרה היה אצלנו ואבא שלי הראה לו את התמונה של סבא שלו שהוא בכלל לא ידע על קיומו ואבא שלי שמר את זה ככה שבאמת היה לו ידע ואני שומעת פה כל מיני שמות שאני שמעתי אותם בזמנו בבית שהורים דיברו ביניהם, שסיפרו אבל לצערי אני לא יודעת איך לקשר